אז בוא נשמע חברים, וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של רול סטארס. וחברים יקרים, אני רציתי לעשות סרטון שאני מראה לכם איך אני עולה ל-8,000 גויים, אבל אתם לא תאמינו מה שופרסל הוציא לנו 5 כוכבים אגדיים. אני כל כך חיכיתי לזה, אמרו שזה יצא יותר מאוחר, אבל חברים, זה יצא. אני לא נותן לכם ספוילרים, תצפו בסרטון, ובואו נתחיל בסרטון. חברים, כמו שאתם רואים, בואו ניכנס לגביעים. כמו שאתם רואים, אני כמעט ב-8,000 גביעים. ואז אלי, את כל זה ל-10,000 גביעים. אני לא אגיע לזה היום, אבל אני כן הולך להגיע היום ל-8,000 גביעים. אמרתי לעצמי, למה שלא רואו איך אני עולה ל-8,000 גביעים? פשוט הוסיף אדגר על 24 דרגה. חרשתי איתו, לקח לי הרבה זמן, חברים, זה מאוד קשה, ובאמת זה קשה, אוקיי? אני עכשיו רציתי להעלות אותו לדרגה 25, אבל זה בלתי אפשרי, זה פשוט קשה. אז כמו שאתם מוסיף פה, את כמעט, אבל ממש כמעט, את כולם על 21 דרגה. אני רוצה גם להוציא את כולם לדרגה 20, עשי פה את כולם לדרגה 10, 13, ועשי פה אותי על דרגה 1 שאני קיבלתי אותו מלפני כמה ימים. אני לא כל כך משחק איתו כי הוא גרוע, אוקיי? הוא פשוט לא טוב, או שהוא כן טוב, אני לא יודע. דברים, זה המשתמש השני שלי. כמו שאתם רואים פה, אני גם ב-7,000 גביעים, עוד רגע אני גם ב-8,000 גביעים. בואו ניכנס לפה, נפתח את האירועים האלו. פה אני במדורג, לא בזהב, אוקיי. בואו נראה מה יש לנו פה בקוויסטים. אוקיי, בסדר. חברים, כמו שאתם רואים, אוקיי חברים, כמו שאתם עושים את אדגר פה על דרגה 25. יש לי פה את הסופר טעינה שלו, כוח כוכב. יש לי פה סגאדטי. וגם יש לי את מלודי. גם יש לי את זה, את זה, יש לי פה את אש, יש לי פה את לילי, את טיק ואת פייפר על קצת, כי אני פשוט לא יודע איך לשחק איתם, זה פשוט קשה. חברים, כמו שאתם אומרים, עוד רגע אני הולך להשיג את מרפי. מה הייתי יכול להשיג את דרקון, דרקו קוראים לו, אבל פשוט איחרתי עד שזה כבר נעלם ואני לא יכול, אז כיף למי שכבר יכל להשיג אותו, אבל אני לא, אני פשוט פספסתי, זה היה פספוס אחד הגדולים, אוקיי? וחברים, כמו שאתם רואים, מה? השקתי את זה! אז חברים, כן, כמו שאתם ראיתם, אני פשוט הייתי בהלם, כי אמרו שהולכים לקבל את זה יותר מאוחר, אבל אסכרה קיבלנו את זה היום, עכשיו, לפני כמה דקות, אוקיי, אני פה עורך את הסרטון, אני פשוט בהלם, אומייגאד. מה? רגע, מה זה אומר שאני הולך רגע, מה? מה? אומייגאד! לא נכון! לא נכון, מה? אז חברים, כמו שאתם רואים, אני פשוט הייתי בהלם, אוקיי? אני פשוט חיכיתי לזה הרבה זמן, וסוף כל סוף זה פה, אוקיי? חברים, אתם לא תאמינו מה הצעה לי, בואו פשוט נמשיך בסרטון. אומייגאד! מה? אני בסוק! אני בהלם, בואו נפתח! אומייגאד, אני בהלם! מה? חברים, אתם אמרו שהולכים להשיג את זה, את החמש סטארדרופים האלו, יואו, אני בסוף, די, אני בסוף. אמרו שהולך להשיג את הסטארדרופים האלו בכלל מחר או היום ב-3 בלילה, אבל הנה החמש האגדים, אני בסוף, מה? לא אמרו שאפשר לקבל את זה מחר, בואו נפתח את זה, אוקיי? טוב, אני כבר יודע שזה כבר יצא, לא? אני יודע. אבל רק רציתי רק להראות לכם, להגיד לכם, מתי נקבל את זה, אבל כבר קיבלנו את זה. מה טוב, בוא נפתח. יש לנו עוד 4. מה, אומייגאד, אוקיי. מה יצא לי לזה, בבקשה? בראולר, אוקיי? בבקשה.
עכשיו? כן, הנה! פתחתי כבר... אני באלם! בוא נראה מה יצא לי פה. רגע, בבקשה. אז חברים, כמו שאתם רואים, אני קיבלתי את קיט צוט באלם. וואו, או לפיט. אני רוצה את דראקו. הנה, יש לי פה את זה. לא. מלודי. מה? מלודי! מה? אז חברים, אני לא יודע מה קרה עם הקיט מסך, אבל הוא פשוט לא הקליט. כמו זאת אומרת, אני פתחתי את כל החמש סטארדרופים שלי במשתמש שכמעט יש לי טוב 8,000 גביעים. אני פשוט מבואס, אוקיי? כאילו אני כן קיבלתי המון דברים. קיבלתי את פייפר, אני לא כזה טוב עם פייפר, לא יודע. וקיבלתי את הדבר הזה לקרוא. פשוט זה לא הקליט, אוקיי? אני פשוט לא יודע מה קרה, זה לא הקליט. טוב, קיבלתי גם לדיינמייק עוד דבר. אוקיי, זה כבר טוב, אוקיי? אבל אני פשוט רציתי בראולרים, אוקיי? וזהו, זה מה שאני קיבלתי, או שקיבלתי יותר, אני לא יודע גם למה זה לא מופיע לי. אבל כמעט יש לי 30 בראולרים, יש לי 29 בראולרים, אוקיי? וחברים, אין מצב שלא יוצא לכם בחמש אגדים האלו איזה בראולר. אין מצב שלא יוצא לכם, לפחות בראולר אחד יצא לכם. אז אל תדאגו, יצא לכם בראולר. אבל כאילו, אני די מבואס, כאילו, במשתמש השני שלי, יש לי, קיבלתי את קיט, ופה לא, למה? כאילו, למה לא קיבלתי את זה, אוקיי? אז חברים, זה על הכל, אומרים, זה בין הסרטונים הכי מטורפים בערוץ שלי, כאילו. חברים, אל תזכרו לתת לייק, להירשם לערוץ, תפעילו את הפעמון, ויאללה ביי.